הטיפול בבעיות הוורידים איננו כרוך בסיכונים ממשיים, גם מחלת הוורידים, שנקראת אי ספיקה, איננה כרוכה בסיכונים. כאשר ישנם ורידים, תופעות הלוואי או הסיבוכים הם עלולים להיות פקקת, שזה קריש דם בתוך הווריד עם דלקת כימית, עלול להיות דימום ועלול להיות פצע שאיננו נרפא זמן רב, נקרא אולקוס קרוריס או קיב ורידי. מעבר לכך יכולה להיות בצקת וצבע חום שתופס את החלק הפנימי של השוק בעיקר. הטיפולים עלולים לגרום לתופעת לוואי של נוקשות בוורידים, צבע חום שחולפים לאחר מספר חודשים. על מנת לטפל בתופעות הלוואי הללו, ראשית צריך להיות פעיל, ללכת ולפעיל את הרגל. בעיקר חשוב בישיבה ממושכת או עמידה ממושכת להפעיל את שרירי השוק. אנחנו מוסיפים גרב אלסטית יום אחד לפחות עד 7 ימים, תלוי בסוג הטיפול, על מנת ללחוץ את הוורידים ולהקל על הרגל כדי שלא יצטבר דם כלפי מטה. מקומית אפשר להשתמש במשחה כמו טראומיל או וולטרן כדי להקל על הכאב.